היי טריידרס, קוואלקום פותחת בגאפ חזק היום. אני רוצה לבצע עליה כאן לונג מעל ההיי, זה 69.50. היא בעליות של יותר מ-3%, 3.5%. מתקרבת, אוקיי, אני אבצע כאן לפני, קצת לפני, אני חושב שהיא הולכת לעבור את ההיי. אוקיי, קוואלקום זזה. עברה ברגע זה את ההיי. זה נראה טוב. פריצה יפה בקוואלקום. יש לי כבר 180 דולר רווח, 200 דולר רווח, 300 דולר רווח. עוד קצת, אני מחפש 20 סנט, מעל 69.70 אני אעשה פרשיאל, יש כבר מעל 300 דולר. הופה, זה לא טוב. מכה של מוכרים בבת אחת. משהו כאן לא הולך בכיוון הנכון, כבר חזרה למחיר הכניסה שלי, ולמטה, זה לא נראה טוב. משהו קורה כאן, אני חייב להתחיל לנהל כאן את ההפסד הזה, זה כבר לא trade management, זה כבר loss management. אני בהפסד של 300 דולר, וזה קרה ממש בשניות, משהו לא טוב קורה כאן בקוואלקום, אני לא יודע אם זה מוכר אחד גדול או יותר, אבל אני כבר בהפסד של 650 דולר, 700 דולר. אני מחכה לפולבק ראשון כדי לעוף ממנה החוצה. גם שבירה כזו חזקה בדרך כלל מתוקנת. אני פשוט מנסה להקטין את ההפסד ככל האפשר. הנה החזרה. יש לי 2,000 מניות בלונג בקוואלקום. הפסד של 400 דולר כרגע, 300 דולר. עוד מעט, עוד עלייה קלה. אני אצא מהמניה. אוקיי. 230 דולר הפסד. אני עומד לצאת. 200 דולר הפסד, 150 דולר הפסד. אני לא מצפה שתחזור למחיר הקנייה שלי, אני פשוט מצפה לצאת בהפסד קטן ככל האפשר. אני אסף יציאה. אוקיי, הפסדתי כ-200 דולר בקוואלקום, הפסד ראשון שלי היום. דין פודס. DF. מה שאני מאוד מאוד אוהב, את העובדה שהיא בירידות של 7%. מה שאני פחות אוהב, זה את העלייה החדה הזו שאתם רואים כאן, זה אומר שהיה כאן הרבה הרבה מאוד מומנטום. אבל מצד שני, אם אני מבצע כאן שורט באזור ה-16.70, אז יש לי כאן ריסק רוורד מאוד מסוים, כי הסטופ שלי הוא מעל ה-81. אוקיי, הנה יורדת, אני בשורט. לקחתי 3,000 מניות בשורט, כי הריסק רוורד שלי הוא פשוט מצוין כאן. לוקח סיכון כאן של בערך 11 או 12 סנטים, ומצד שני יש לי כאן טארגט מאוד סביר, אז אני יכול להיכנס גם בכמות גדולה יותר. טוב, זה מתחיל לזוז, בסך הכל 10 סנט, קצת פחות מ-10 סנט רווח, אבל ב-3,000 מניות זה כבר כמעט 300 דולר, 260 דולר. אוקיי. זזה. אני לא מצפה ליותר מדי, כגודל הריסק שלי אני גם מצפה לטארגט באזור ה-20 סנט. זאת אומרת, עוד פעם, אני מצפה לריסק ריוורד טוב, אבל מצד שני אני רוצה לשים את זה מאחוריי. עוד פעם, אני לא סומך על המגמה שלה. אני רואה כאן את העלייה החדה הזאת שהיא עשתה. יש כבר רווח של 360 דולר. ואני חושש שכל מה שאני רואה כאן כרגע זה בסך הכל תיקון. אוקיי, זה יורד, זה טוב. כמעט 500 דולר. מתכונן לממש. אני חושש שזה בסך הכל תיקון של העלייה הזו, ואם אני טועה, אז בכל מקרה אני רוצה לשים את זה מאחוריי. כלומר, אני רוצה לממש כמה שיותר מהר, כל תיקון, אני מסתכל כאן על הקונים והמוכרים, כל תיקון הכי קל יגרום לי ללחוץ על הכפתור. הנה עכשיו. אוקיי, קונה, מימשתי 433 דולר בדין פוד, השארתי עוד 400 מניות בתקווה שהמניה תמשיך לרדת, היא בסך הכל נראית מצוין, אבל אני לא מוכן לקחת כאן סיכון. שם עין על CSC כבר הרבה זמן, אני יכול לראות כאן את התופעה הזו, אתם יכולים לראות כאן את העובדה ש-CSC עלתה ונכשלה, ניסתה לעלות כאן פעם שנייה ונכשלה, ואני עומד כאן לבצע שורט מאוד זהיר, כי היא מאוד מאוד תנודתית, אבל אני גם ארצה להוסיף, אוקיי, אני בשורט, 1,000 מניות. נקודת הכניסה הנכונה היא באזור ה-61 דולר, הנה יורדת, אני הולך להוסיף. נוסיף עוד 600. אזור ה-61 דולר היא הנקודה הנכונה, הנה היא מתקרבת. אני הולך להוסיף.
אני רואה סיכוי שהיא תשבור כאן את ה-61, אני אוסיף אפילו לפני. אני עשוי לא להספיק, אבל היא נראית מצוין, ואני מאוד מאוד רוצה ללוות אותה כלפי מטה. הנה ה-61, אני לוחץ. אוקיי, אני ב-1600 מניות שורט ב-CSC. אתם יכולים לראות כאן את הירידה עם ווליום מאוד מאוד גדול, וזה מאוד מאוד נחמד, כי יש סיכוי טוב שזה יימשך. מחיר ממוצע שלי 61.23, יש לי כבר $500 רווח, אני מתכונן למימוש. יופי, מצוין. יופי של שבירה ב-CSE, $600 רווח. הולך לקנות 1,300 מניות. יופי של טרייד. כל תיקון הכי קל אני אקנה, כבר $750 רווח. מעולה. כמעט $900, הנה 900. יופי של ירידה, עברתי את ה-1,000, 1,200, תיקון ראשון קונה, טרייד שני יוצא מהכלל ב-CSE, בסך הכל שני טריידים מצוינים והפסד קטן בהתחלה לקוואלקום. שימו לב לדין פוד, לזה לא ציפיתי, פשוט מטורף, יש לי עוד 400 מניות בשורט, אני ברווח כאן $243 על 400 מניות, כל תיקון קטן אני אקנה, אני אקנה 300 מניות, אסף קנייה, אוקיי, לוחץ על הכפתור, מימשתי גם כאן, קרוב ל-$600 בדין פוד, יופי של טרייד. טוב, 30 דקות של מסחר, טרייד אחד מפסיד, שני טריידים מוצלחים, $1,250, תודה רבה שצפיתם ולהתראות.